הסוג הבא בטבלה הוא נעביר x'ים שמאלה ומספרים ימינה על ידי חלוקה. עכשיו, אני בכוונה לא נכנס לפרטים בשביל לא לבלבל. בואו נראה בעיניים מה הכוונה. A כפול B שווה ל-C כפול D. אז תראו, כאשר הכל מכפלות, אם רוצים להעביר אגפים צריך לחלק ולא לעשות פלוס מינוס. כשהיה לנו אגב A ועוד B שווה ל-C ועוד D, ונגיד הייתם רוצים להעביר את ה-D אגף ואת ה-B אגף, סתם לדוגמה, אז היה יוצא A מינוס D שווה ל-C מינוס B. זה כשיש פלוסים מינוסים, אבל פה זה לא המקרה, פה יש מכפלות הכל, תשימו לב. אז במכפלות, כאשר אנחנו רוצים להעביר אגף, סך הכל מה שאנחנו עושים, אנחנו עושים את זה על ידי חלוקה. כלומר, מעבירים ממתחת. איך שאת ה-B אני רוצה להעביר אגף, סך הכל אני שם אותו פה מתחת. ונגיד שסתם לדוגמה, את ה-C אני רוצה להעביר אגף, אני שם אותו ממתחת. אז איך זה יראה? זה יראה כך. A לחלק ל-C שווה ל-D לחלק ל-B. מה שעובר אגף, עובר בעצם למכנה. אגב, אם תעשו פה כפל בהצלבה, אז מה תקבלו? AB, CD, שזה בדרך כלל אנחנו עוברים מהמצב הזה למצב הזה. פה זה הפוך. חילקנו ב-B וב-C. לחלק ולחלק. בקיצור, כשאתם רוצים להעביר אגף, כשהכל מכפלות, זה על ידי חלוקה, זה עובר למכנה, תזכרו את זה. אז יש תרגילים שעל סמך המכניזם הזה, אנחנו נפתור אותם. עוד הערה קטנה, מי ששואל את עצמו, זה נמצא בנוסחון של הבגרות, מה שאתם מקבלים בבגרות? ממש לא. בנוסחון של הבגרות כמעט אין כלום. ורוב הנוסחאונים שאנחנו משתמשים בהם, צריך לזכור אותם בעל פה, להבין אותם כמובן, איך משתמשים בהם ולזכור אותם. ובאתר יש את הנוסחון של הבגרות. דוגמה. 7 בחזקת X כפול 3 שווה ל-5 בחזקת X כפול 2. אז מה שאנחנו צריכים סך הכל זה להעביר X עם שמאלה ומספרים ימינה. הכוונה היא להעביר גורמים מעריכים עם X שמאלה ומספרים ימינה על ידי חלוקה. בכוונה אני לא מפרט פה בשביל לא לבלבל, אני רק מזכיר את האלמנט המרכזי. כלומר, את זה אנחנו אומרים להעביר שמאלה, זה גורם עם X ואת המספר ימינה. וכשמעבירים זה עובר למכנה. כלומר, זה יהיה 7 בחזקת X לחלק ל-5 בחזקת X שווה 2 לחלק ל-3. עכשיו תראו, יש כלל שאומר אם יש לכם אותה חזקה, אז מותר לעשות את זה בצורה שיתופית. כלומר, זה יהיה 7 לחלק ל-5 מחזקת X שווה ל-2 שליש. אגב, איזה כלל? הכלל הזה, אני מזכיר לכם, יש לכם A לחלק ל-B בחזקת N, זה AN לחלק ל-BN. רק שהלכתי בכיוון הזה. AN לחלק ל-BN, אותה חזקה, אז אפשר לשאול את זה בצורה שיתופית. אוקיי, אז איך ממשיכים מפה? זה בדיוק הצורה, תשימו לב, של הלן. זה בדיוק, עוברים אחורה לצורה הבסיסית, השנייה, עם הלן. למה עם הלן? כי תראו, איך זה בנוי? יש לכם פה את המעריך X, יש פה את אגף ימין, ויש פה את הבסיס, השמאלי. בדיוק הצורה של הלן. אז מה שצריך סך הכל לעשות, X שווה ללן של 2/3, 2 לחלק ל-3, לחלק ללן של 7 לחלק ל-5. כמובן שאתם מתקתקים לן עם סוגריים. אני אראה לכם במחשבון, סך הכל מה שצריך לעשות, לן, פותחים סוגריים שמאליים, 2 לחלק ל-3, סוגרים סוגריים, כל זה לחלק ללן, פותחים סוגריים, לוחצים על זה, 7 לחלק ל-5, סוגרים סוגריים עם זה, שווה.
תקתק את זה שנייה במחשבון, תתקתקו, תראו שיוצא לכם. LAN 2 לחלק ל-3, לחלק ל-LAN 7, לחלק ל-5, שווה. זה יוצא מינוס 1.205, וממשיך. אוקיי, בואו נעשה עוד דוגמה. אני מוחק רק את הדוגמה. מה הבא? נעשה עם E דוגמה. E בחזקת 2X כפול 3 שווה ל-E בחזקת X כפול 2. עכשיו לא צריך לפחד מ-E, זה בדיוק אותו רעיון. זה לא משנה אם זה E בחזקת X או 3 בחזקת X. סך הכל מה שצריך לעשות אמרנו, אתם רואים הכל מכפלות, זה בדיוק בצורה הזאת. לרכז את ה-X'ים, את הגורמים עם ה-X שמאלה. ואת המספרים ימינה. ואז פשוט זה עובר למכנה, אז איך זה ייראה? E בחזקת 2X לחלק ל-E בחזקת X שווה ל-2 לחלק ל-3. עכשיו יש לנו את הכלל, אני מזכיר לכם, הכלל הבא. כלל 5 אומר לנו שאם יש לנו אותו בסיס, אז ותראו את כלל 5, עושים חיסור בין החזקות. סך הכל מה שאני צריך לעשות פה זה לחסר בין החזקה הזאת לחזקה הזאת, כי זה אותו בסיס, על פי כלל 5. כלומר זה ייראה E, ואני צריך לעשות 2X פחות X, זה X, שווה ל2/3. עכשיו תראו, בדיוק הגענו לצורה של הלן. למה? כי יש לנו את אגף ימין, יש לנו פה גורם מעריכי, כלומר אם יש לכם גורם מעריכי שווה למספר, זה בדיוק הצורה של הלן. אז מה צריך לעשות? המעריך X שווה ללן של 2/3 לחלק ללן E. כמו שאמרנו, יש כלל, צריך לזכור שלן E שווה ל-1, זה כלל. לן 2/3, תתקתקו שנייה במחשבון, תראו מה יוצא לכם. לן, פותחים סוגריים, 2 לחלק ל-3, סוגרים סוגריים, שווה. זה יוצא מינוס 0.405, וזה ממשיך הלאה. אוקיי? אז הבנו את הרעיון של נעביר X'ים שמאלה במספרים ימינה, אני עובר לסוג הבא, אני מוחק את העמוד.